בפרשה מסופר, כאשר ישנה מלחמת מצווה וצריכים לצאת למלחמה על האויב, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם. למה? כי אדוני אלוהיך עמך המלכה מארץ מצרים. אבל התורה אומרת, אם יהיה מצב כזה, שישנם אנשים שלא יכולים לצאת למלחמה, כגון, דיברו השוטרים אל העם למור, אם אדם בנה בית חדש ולא חנך אותו, הוא פטור מלצאת למלחמה. ילך וישוב לביתו, למה? פן ימוד במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. טוב, עוד דבר שפטור מלצאת למלחמה, אדם שנטע כרם ולא חילל אותו, לא נהנה ממנו, ילך וישוב לביתו, פן ימוד במלחמה, ואיש אחר יחללנו. עוד דוגמה נוספת, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? אז גם כן ילך וישוב לביתו. למה? פן ימוד המלחמה ואיש אחר ייקחן. אז יש כמה פטורים מלצאת למלחמה. אדם שבנה בית ולא חנך אותו, אדם שנטע כרם ולא חילל אותו, אדם שהרס אישה ולא נשא אותה. אבל מוסיפה התורה עוד אופציה נוספת, מי האיש הירא ורך הלבב? גם כן פטור מלצאת למלחמה, ילך וישוב לביתו. מביא רש"י את דעתו של רבי יוסי הגלילי, מה זה האיש הירא ורך הלבב? ממה הירא, ממה הוא רך לבב? הוא אומר, ירא מעבירות שבידו. אומר רש"י בשם חז"ל, שלמעשה כל הפטורים שהוא לפני כן, של אדם שבנה בית ולא חנך אותו, אדם שנטע כרם ולא חילל אותו, אדם שהוא הרס אישה ולא נשאה, למה הם נפטרו? בגלל אותו אדם שירא מהעבירות שבידו. כי אם היה רק את הפטור של מי שירא מהעבירות שבידו, היה בושה. כל אלה שחוזרים מהמלחמה ולא מגויסים, כי הם חוששים מהעבירות, אז כולם אומרים, זה בעל עבירה, זה בעל עבירה. התורה חסה על כבודם של ישראל, אפילו שהוא בעל עבירה, אבל שלא יתבזה, שלא יתבייש. היא נתנה כמה אופציות של פטור מלצאת למלחמה. אז כל מי שרואה אותו חוזר הביתה, אולי נטע כרם, אולי הרס אישה, אולי בנה בית ולא חנך אותו, יש במה לתלות. ואז ממילא הם לא מתביישים. תראו כמה התורה דאגה לכבודו של ישראל. אף על פי שלמעשה מדובר פה בירא ורך הלבב מעבירות שבידו. לכאורה מה יש לי לדאוג אם הוא ירא מעבירות, אם יש עבירות שבידו, אדרבה. לא. אבל פי שהוא בעל עבירה, התורה חסה עליו והיא פטרה עוד כמה אנשים מלצאת למלחמת מצווה זו, או חנך בית, או בנה בית ולא חנך אותו, או נטע כרם ולא חילל אותו, או הרס אישה ולא נשאה, גם אתם פטורים. למה? בכדי שאותו אחד שירא ורך הלבב מהעבירות שבידו לא יתבזה כאשר הוא ישוב לביתו. כי אם יש לו עבירה, הוא יכול למות במלחמה, מחמת העבירה שבידו. אדם צדיק אין לו מה לפחד. אבל אם הוא ירא מעבירה שבידו, יכול לחשוש. אבל בכדי שלא יתבזה, התורה פטרה עוד כמה אנשים אחרים, ואז יכולים לתלות את החזרה שלו הביתה מפאת הסיבות האחרות. כמה עלינו לשמור על כבודם של ישראל. אם התורה הקדושה כל כך הקפידה, על אחד כמה וכמה החובה עלינו להיזהר בכבודו של כל יהודי ויהודי. שבת שלום ומברכים.